שלום לכולם, אני שירה, אני אחות ואני מדריכת הורים בתחום התפתחות הילד ואוטיזם, ואנחנו היום כאן בפינה שלנו, גודלים על הרצף, עם אורטל מאיר, שאנחנו מכירות כבר המון המון זמן, ואנחנו היום נדבר על זכויות בתחום האוטיזם, דברים שאני וגם אורטל חושבות שצריך לדעת, כדי שתדעו. אורטל משתמשת בשפת סימנים, ויש לנו מתורגמנית שתדבר בקולה, אבל המילים כמובן הם המילים של אורטל. אז היי אורטל, מה שלומך? שלום לכולם, שלומי מצוין. עכשיו בוקר, הזדמנות מצוינת לעשות שיחה בנושא החשוב הזה. כשהתחלנו לדבר על זכויות, אני ואת עוד התחלנו את השיחה לפני המון שנים, כשנפגשנו פעם ראשונה. ואז גם לי היו ילדים קטנים וגם לך היה ילד קטן, והרבה מאוד דברים היו ככה לא ברורים ולא לגמרי הבנו אותם, ולאט לאט יצאנו ביחד למסע הזה לגלות מה חשוב שאנחנו כהורים נדע על זכויות שלנו ושל הילדים שלנו בתחום האוטיזם. אז בואי תספרי לי קצת, מה את חושבת שכל הורה שמקבל היום הבחנה חשוב שהוא ידע? חשוב שהוא ידע מה שהם בתהליך האבחון, שיכול להיות שהוא אבחון ארוך, תהליך ארוך, במיוחד לילדים על הרצף בתפקוד גבוה. התהליך הארוך הזה, ההורים מחכים לאבחון בשביל להגיע לסוף, לזכויות. הזכויות הן ניתנות גם במהלך האבחון. לדוגמה, אפשר לקבל מקופת חולים שירותים של טיפולים פארה-רפואיים, שהם מקבלים 3 פעמים בשבוע מטעם קופת החולים דרך הזכאות, במיוחד לנושאים של ילדים על הרצף. אפשר לבקש מרופא משפחה ולקבל הפניות. אה, אם בנוסף התורים הם מאוד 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 ארוכים, מעבר ל3 חודשים, אפשר לפנות למטפלים פרטיים ולקבל החזרים מהסל. הנושא הזה של ההחזרים, אני אדבר עליו יותר מאוחר, אבל חשוב לדעת את זה, ולא להתרכז רק בבדיקות, או לסיום של האבחון כדי לקבל את הזכויות, אלא גם מקבלים בצורה של טיפולים במהלך השלבים של האבחון עד לקבלת התוצאה הסופית. בנוסף, חשוב להבין שאם מחכים בשביל האבחון, כדי להיכנס למעון או לגנים, הרבה פעמים הורים, זו הדרישה שלהם, כי זו הדרישה של גם רשות המקומית, או משרד הרווחה, לקבל את האבחון כדי להכניס למעון מתאים. אז חשוב גם לדעת שהרבה פעמים אפשר להתעקש, במיוחד ילדים על הרצף, שרואים עליהם, עדיין הם לא יקבלו את ההבחנה, אבל אפשר לראות את הקשיים, את הקושי בהשתלבות, קושי בתפקוד, ואפשר לעשות כניסה למעון. גם אם הם עדיין לא אובחנו. יש מקרים שכן, במיוחד אם ממש צריך, אנחנו לפני רישום ועדיין אין אבחון וזה בתהליך, אפשר להתעקש מול העירייה, כן, הרבה פעמים, וגם זה, השאלה היא באמת לצערי הרב, של מקום. אם יש מקום במעון, אז אפשר להכניס באופן זמני את הילד, אבל אם אין מקום ותפוצה מלאה, אז באמת הרבה פעמים הורים מקבלים את ההבחנה מאוחר יותר, ורק אז יש קושי להיכנס למעון תקשורתי. זה קרה גם לנו עם הקטן שלנו, שלא היה לנו בעצם מקום. נכון, זה קרה גם לי, בהחלט זה קרה לי, כן. אני בזמני הייתי הורה חדש, לא הבנתי, חיכיתי מהממסד, זו הייתה הדרישה לקבל את האבחון, אז הייתי בתהליך, היו תורים, וזה היה גם בתקופת הקורונה, היה מאוד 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 קשה, הילד שלי פספס מעון תקשורתי בגלל זה, אבל היום אני יודעת, ואני בודקת עם הורים אחרים, שאם מתעקשים מספיק, אפשר להכניס.
יש זכויות מיוחדות להורים עם לקויות ראייה או שמיעה שחשוב שנכיר במהלך תהליך האבחון? את מתכוונת להורים עצמם, בעלי כן, המוגבלות? ההורים עצמם. אם את מדברת על אם זה משפיע על אולי לקצר תהליכים של הבחנה, אז לא. אה, אין קשר בין ההורים. מה שכן, אם במהלך האבחון, אם זה נעשה במסגרת של קופת חולים או במסגרת פרטית, אז יש להורים את הזכות לבקש לקבל תרגום, הנגשה במהלך הפגישות או במהלך סוף השיחה עם הפסיכולוגית, פסיכולוג, וזה מה שקרה איתי. אני ביקשתי התאמה והם הביאו לי תרגום גם במהלך המפגשים וגם בסוף ההבחנה. וזה משהו שהוא על חשבון קופת החולים או על חשבון השעות של אותו אדם? כי אני יודעת שיש שעות שכל אדם עם לקויות שמיעה או ראייה זכאים אליהם, או שזה חריג, זאת אומרת זה על קופת חולים לספק. נכון, אני אסביר. בתקופה שלי, כשאני הגעתי, אז זה היה על חשבון השעות שלי. זה נקרא שעות תקשורת של משרד הרווחה. כל אדם חירש זכאי לקבל 70 שעות בשנה, שזה ממש לא מספיק, בכל התחומים. בשנים האחרונות, אני מדברת שאני בתהליך הייתי בהבחנה, זה היה ב-2020, בשנת 2021, כמו שקרה לי תמיד, עבר חוק הסדרים, ובתוך החוק ההסדרים הוסיפו את החובה של לספק תרגום בשירותי הבריאות. אז היום הורים יכולים לבקש מראש, כמובן, כשהם יודעים תאריכים של המפגשים מראש, וגם של הפגישה הסופית, לבקש לקבל תרגום מקופת החולים, או מהמרכזים של התפתחות הילד. זה ממש חשוב, אני לא מכירה את התחום הזה בכלל, וכשאני נפגשת עם אנשים עם חירשות או בעיות ראייה, אני ממש לא יודעת איך לעזור להם, אני גם לא מכירה את הזכויות שלהם בכלל, אה, ואני ממש חושבת, במיוחד כשיש הורה לילד עם צרכים מיוחדים, חשוב נורא שנכיר את זה כמטפלים. נכון מאוד, אני יכולה לתת דוגמה, אה, זה דוגמה שהיא די נפוצה, אבל היא לא קשורה לקופת החולים. דוגמה, היו זוג הורים, שהם הכניסו את הילד הראשון שלהם למעון, ובמהלך, הם לא ידעו שיש קבוצת וואטסאפ של ההורים. הגננת לא עדכנה את ההורים בגלל שלא היה ביניהם תקשורת, והם לא ידעו שיש זכויות לקבל תרגום באספת הורים, וכך קרה שהילד שלהם, מה שסיפרו לי, הילד שלהם היה היחיד בגן שההורים לא באו למסיבת סיום סוף שנה. וזה סיפור שאני הייתי בהלם ממנו, שזה קרה במדינת ישראל, 2026, כאילו, איך זה יכול להיות? חשוב מאוד שגם הגן וגם התפקיד של ההורים, שאם הם ירידה בשמיעה, לקויי שמיעה, שידעו את הזכויות שלהם, אבל גם מצד שני, גם המערכת צריכה לדעת, כי הרבה פעמים קופת חולים או בתי חולים לא מיידעים את המטופלים שיש להם זכות לקבל הנגשה. הם לא יודעים את זה, והרבה פעמים הנטל של האשמה דווקא נופל על המטופל עצמו, או על האנשים בעלי המוגבלויות, וזה לא צריך להיות ככה. אני בהלם מסיפורים כאלה, אני חושבת שזה אפילו לא אנושי להתנהג ככה. ממש. אני כאילו, אני לא הבנתי כאילו איך, וזה קרה, וחבל, חבל לי על הילד גם. ממש. מה קורה עם ילדים אוטיסטים שהם כבר בגן עירייה,
אבל הם חולים במחלות קשות. נגיד, לבן שלי יש אפילפסיה מאוד מאוד קשה, ומחלת דרכי עיכול מאוד קשה. הרופא ביקש שתהיה לו סייעת רפואית. לילד אחר בגן שלנו יש בעיית ראייה מאוד מאוד קשה, והוא נזקק להתאמות. ולילדה אחרת בגן שלנו, הכל אותו גן, אני לא ממציאה, יש גידול נוירולוגי במוח שהוא לא נתיח, והיא גם ילדה מאוד חולה. בגן שלנו יש 2 סייעות רפואיות, אבל הילדים מקבלים רק חלק מהיום. יש זכויות מיוחדות לילדים כאלו בגני תקשורת? ילדים בגני תקשורת, אם יש מחלות כמו שתיארת, אז יש להם זכות לקבל סייעת רפואית. הרבה פעמים אה, מנסים לחסוך על חשבון הילדים ולתת חלק מהזמן, לתת שעות ארוחות בלבד, דברים מהסוג הזה. צריך הרבה עבודה מול המערכות. אני צריכה לבדוק את הנושא של השעות. אני לא מתמצאת בזה, אבל כן, אם יש זכאות לסייעת רפואית, זה לא מן הנמנע שיהיה כל היום עם הילד. אני יכולה לספר לך שדווקא מהצד של ילדים על הרצף עם לקות שמיעה, שם הם נופלים בין הכיסאות מאוד. היה מקרה של ילד אה, שהוא על הרצף, והוא מתאים לגן תקשורת, והוא חייב להיכנס לגן תקשורת. לצוות ולמטפלים יש כלים לדעת איך עוזרים לילד על הרצף, אבל מצד שני הוא גם חירש, והוא מדבר בשפת סימנים, וההורים גם חרשים. הצוות לא יודע שפת סימנים, ובמקרה הזה ההורים ביקשו סייעת שהיא יודעת שפת סימנים או חירשת, שתיכנס לגן ותתווך את הטיפולים, את השיחות, ולא אישרו, לא אישרו את זה, בגלל שהילד הוא על הרצף. זאת אומרת, וזה גם קורה בגילאים של בתי ספר, מאלף ואילך, שלא מאשרים ללכת לבית ספר של חרשים, או שהוא הולך לבית ספר של על הרצף. זה לא לפה ולא לשם. והוא בעצם לא יכול לקבל מספיק כלים, לא פה ולא שם. אכן, אכן, בדיוק. לא סיפרתי לך יש את זה אף הרבה פעם, השתדלויות, אבל לא, לא. אז לא סיפרתי לך אף פעם, אבל כשהבן האמצעי שלי היה קטן, הוא לא שמע, הוא לא שמע בכלל. בהתחלה חשבנו שיש בעיה עם העצב, ואחר כך גילינו שפשוט יש לו המון נוזלים באוזניים. ובמשך 2.5 הוא לא פיתח בכלל שפה. ואז ביקשנו לשלוח אותו לגן לילדים עם בעיות שמיעה, לילדים חרשים. לא ידענו שהוא אוטיסט, הוא אובחן עם אוטיזם שנה אחר כך. ובעצם הבעיית שמיעה הזאת, שלא הצלחנו לטפל בה גם בעזרת ניתוחים, היא עברה בסוף עם הטיפולים שהוא קיבל, מנעה ממנו לפתח שפה. וכשרצינו לאבחן אותו, ממש סירבו להכניס אותו לאבחון, בגלל שהוא לא שומע. וחשבו שהוא פשוט חירש. הרבה מאוד זמן היינו צריכים להסביר שהוא לא מסבב את הראש, לא כי הוא לא שומע, אלא כי הוא לא מבין. אז נכון שהבעיית שמיעה נפתרה בעיקר בגלל הטיפולים הביולוגיים שהוא קיבל, שעזרו להפחית את הדלקת שהייתה שם, וככה גם הנוזלים קצת התייבשו, והיום הוא מדבר באמת, עדיין אוטיסט, אבל הרבה מאוד זמן לא הצלחנו למצוא לו מסגרת שיכולה לקדם אותו. ואני זוכרת כהורה כמה זה היה מתסכל. גם כי מצד אחד הוא צריך את העזרה. מאוד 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 מתסכל. אני לא יכולה פונים לדמיין אליי איך זה היה הורים עבורכם. שהילדים שלהם גם וגם זה לקות ראייה או לקות שמיעה וגם על הרצף, והתחושה היא של ממש נפילה בין הכיסאות. ואת אותו סיפור זה גם קרה לי, משום שאני ובעלי, שנינו הורים חרשים, חשבו שהבן שלנו יש לו ירידה בשמיעה. 3 שנים
כל שנה שלחו אותנו לבדיקות שמיעה, ואמרו שהתסמינים, כמו שאת אומרת, לא מסתכל, וחוסר קשב וריכוז, אמרו אז זה בגלל שהוא לא שומע. ואני יכולה לספר לך, ובטוח שאת יודעת גם שבבדיקות שמיעה רגילות, הן נעשות בחדר סגור, והם שומעים קולות, וגם כשילד על הרצף יושב, והוא יכול לשבת עם ההורה, הוא יכול להגיב באותו אופן שילד עם לקוי שמיעה יגיב, חוסר התייחסות וכולי. אז ההתרשמות של האודיולוגים היא אותה התרשמות כילד עם ירידת שמיעה, ואני התעקשתי מול בית החולים שישלחו אותו שוב לבדיקת ברע, לבדיקת ברע בהרדמה מלאה, וממש הגענו לבדיקת ברע, ואז מי שעשתה את הבדיקה אמרה לי, בשביל מה באנו? הילד שומע. וזה היה מזעזע. ורק אחר כך היה אפשר בעצם לאשר את ההבחנה שהוא על הרצף. זה היה תהליך מאוד מטורף, מכיוון שהאטימות של המערכת שחושבת ומתרשמת, כמו שבמקרה שלך, שילד שיש לו ירידה בשמיעה, אז זהו, אז שם זה, אבל לא, ולבן שלי לא היה. אה, זהו. אני זוכרת שעם כל הגדולים שלנו עשינו בדיקת ברע, כל אחת מסיבה אחרת, ותמיד זה היה בדיקה מאוד קשה. היינו צריכים חלק מהפעמים לנסוע אפילו מאוד רחוק. אני לא חושבת שאנשים מבינים כמה קשה האבחון. ועם כמה שהאבחון קשה, אחר כך כשצריך להגיע לכל המטלות של ההורים אחר כך, הרבה הורים לא מצליחים לנצל את הזכויות שלהם. אז בואי תספרי לנו קצת מה הזכויות של הורה עובד, ואני חושבת שזה אפילו חשוב להגיד אם אתה עצמאי או אם אתה שכיר, אם יש הבדל, ואיך בכלל צריך לנצל אותם. טוב, אז מאוד מאוד חשוב, הרבה הורים לא מודעים לזה. אני יודעת שמאוד מאוד חשוב שהורים לילדים עם מוגבלות ידעו את הזכויות אה, בתחום העבודה, משום שאני נתקלת בהרבה הורים שמגיעים אליי אחרי הרבה שנים של טיפולים, שפוטרו מהעבודה, או שהיו בעיות בעבודה, ובדיעבד לא ידעו על הזכויות, וזה יכול היה לעזור להם. אז ככה, יש זכויות לקבל שעות ילד, ילד נכה. זה נקרא הורה לילד נכה, ומה זה אומר? לכל הורה יש 52 שעות שהמעסיק יכול להתחשב כשעות בתשלום. כאשר ההורה צריך לצאת או להשתמש בשעות הללו כדי להגיע לטיפולים לילדים, האם אמא עובדת רגילה עד 4, אבל היא צריכה לצאת בשעה 2 כדי לקחת את הילד לטיפול, לקלינאי תקשורת לצורך הדוגמה, השעתיים הללו יכולות להיחשב כאילו היא עובדת, אבל למרות שהיא צריכה לצאת ולטפל בילד. עכשיו, את דיברת לגבי עצמאים, אז כמובן, כעצמאים, אנחנו אנשים עצמאים, יותר גמישים, יכולים לצאת, אין לנו בעצם דין וחשבון מול מעסיק, אז מה שקורה לעצמאים, זה אם אני ובעלי לדוגמה, הוא שכיר ואני עצמאית, אני יכולה להעביר לו את השעות שלי, זאת אומרת שבעלי יהיו 104 שעות מול המעסיק, במצטבר. ואז הוא יוכל להשתמש בשעות הללו לצורך הילד. או, אגב, זה יכול להיות הפוך, אישה שהיא יותר תצא, והגבר יעביר לה את השעות. במקרה של שני הורים שכירים, אז כל אחד יכול להשתמש ב-52 שעות. אבל אם הורה אחד פחות עובד, הוא יכול עדיין להעביר לבן זוג, כמו במקרה שאנחנו מכירים, שאנחנו בתרבות, רוב הטיפולים, רוב הנסיעות, בקשר לילדים, זה האמא עושה, האמא בדרך כלל לוקחת, אז הרבה פעמים אנחנו רואים מצבים שהבעל מעביר את השעות לאמא, והיא משתמשת בהם ומגישה למעסיק.
את הטופס, יש טופס מסודר, טופס רשמי, אפשר להוריד אותו דרך הגוגל ללא בעיה, צריך למלא ולהגיש למעסיק. צריך להגיש גם את האישור של הרופא, שהילד עם מוגבלות, אפשר לצרף גם את האישור מביטוח לאומי, שהשעות האלה יהיו מוכרות, סך הכל 104 לשני בני הזוג, וצריך לדעת שהרבה הורים מתבלבלים, שהזכות הזאת ניתנת אם ההורה או אחד מהם, תלוי אם ההורים או אחד מהם, עובדים מעל שנה באותו מקום עבודה. זאת אומרת שיש להם איזשהו ותק של שנה במקום העבודה. אני יודעת מה לעשות עם זה, אבל זה החוק. זאת אומרת שאם אדם נכנס למקום עבודה חדש, והוא עובד שם חודש, הוא לא יכול להגיש את הטופס הזה. רק אחרי ותק של שנה אפשר לממש. יש מקרה נאמר, או של בעל או אישה, שהם, יש להם ותק יותר גבוה, אז בשנה הראשונה להגיש עבור הבן זוג שיש לו ותק גבוה, ואחר כך בהמשך שיחזור. או שהבן זוג או הבת זוג, כשנשארים במקום העבודה מעל שנה, אז הם יוכלו להגיש בעצמם. אני לא ידעתי את זה. יש גם ימי מחלה? כן, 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 כן. כן. אפילו אמרו לי שרק או האבא או האימא יכולים להשתמש בשעות האלה. לא שלכל אחד מאיתנו יש את השעות האלה. לא, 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 לא. לכל אחד מההורה יש 52 שעות, ואם אחד לא משתמש, הוא יכול להעביר לבן זוג, כדי לנצל את כל ה-104. במקרים של הורים גרושים, או אימהות יחידניות, או חד-הוריות, הן יכולות לקבל 104. וואו, אני זה מדברת על חדשות בשבילי. גירושים שאחד מבני הזוג לא שותף, אז האמא או האבא מקבלים את 104 שעות. וואו. אבל צריך לעבוד באותו מקום שנה. כן, מעל שנה, אכן, אכן. אוקיי. בנוסף לשעות הללו, יש גם ימי מחלה. ברגיל, אה, לכל אדם יגיע לו ימי מחלה בהתאם לוותק במקום העבודה, ממוצע של 14 ימי מחלה. אוקיי, מצטבר. בעיקרון, הורה לילד רגיל, ללא מוגבלות, מקבל, אם אני זוכרת נכון, 6 ימי מחלה או 8 ימי מחלה עבור הילד. זאת אומרת, הורה עובד יכול להשתמש בימי המחלת הילד 6 ימים בשנה. הורה לילד עם מוגבלות יכול להשתמש בימי המחלה שהצטברו לו 18 ימים. אבל זה על חשבון מחלה שהצטבר לו, לא בנוסף. לא, לא, לא בנוסף, לא בנוסף, רק מצטבר. אבל בניגוד להורה לילד ללא מוגבלות, הוא לא יכול להשתמש בכל ימי המחלה עבור הילד. כי אם הילד שלי חולה, או צריך טיפול, או שאני צריכה להסיע אותו לאיזשהו טיפול, אז זה רק 6 ימים. לעומת הורה עם מוגבלות, זה 18 ימים. מה קורה אם הילד שלי הוא כבר מעל גיל 18, אבל הוא עדיין חי אצלי בבית או במוסד, והוא עדיין צריך אותי? אוקיי, אם הילד עדיין תחת החסות של ההורה, ההורים הם עדיין אפוטרופוסים, חי איתכם עם ההורים או בדיור, אז כן, השעות הללו גם נחשבות. אפילו אם הילד יכול להיות, גם הילד יכול להיות בן 30, עדיין ניתן להשתמש בשעות הללו. וגם השעות לטיפול אישי, גם הן תקפות עדיין, אם אני לוקחת אותו לאיזשהו טיפול? את מתכוונת ל-52 שעות? כן. כן, כן, עדיין תקף.
אין הגבלה לגיל לילדים, כל עוד הוא תחת האפוטרופוס של ההורים, שאתם דואגים ומטפלים, אכן. אני אשאל שאלה אחרונה, ואז אנחנו נסכם להיום, כי כבר דיברנו המון זמן. נגיד, וזו שאלה שהרבה שואלים אותי, אם אני רוצה לקנות דירה, אנחנו נגור בה כל המשפחה, אבל הילד שלי יהיה נכה כל חייו. הוא כל חייו יצטרך שאני אטפל בו. האם אני יכולה לנצל זכויות מסוימות של הילד כדי לקנות דירה שבעצם תהיה על שמנו, של ההורים, אבל הילד יחיה בה כל החיים? אז אני אסביר. בעיקרון, לפי רשות המיסים, אדם עם מוגבלות מעל גיל 18 שמוכר בביטוח לאומי מקבל 2 נקודות זכות ברכישת דירה. זאת אומרת, כלומר, המס הרכישה של 8%, זה יוצא 0.5 או פטור. מה קורה שהוא לא מעל גיל 18, אלא קטין? מקבל קצבת ילד, ההורים מקבלים קצבת ילד עד גיל 18, במקרים מסוימים עד גיל 21, אז רשות המיסים הודיעה שלפנים משורת הדין, ההורים יכולים להשתמש בילד, אם יש לו 100% נכות, ילד נכה, יכולים להשתמש בזכאות שלו בשביל לקנות דירה. אבל חשוב לדעת שאם משתמשים, בעצם לוקחים לו את הזכות היחידה שלו. זאת אומרת, זה זאת פעם אומרת, אחת כל החיים. לא, יש לזכאות פעמיים לכל פעמיים תחום. כל החיים. פעמיים, כן. אוקיי. אה, ואז בעצם לוקחים לו הזדמנות אחת. יש מקרים מסוימים שמבקשים אישורים מבית משפט, ואז צריך להסביר למה משתמשים בזכאות של הילד, ולא לבד, אבל אני יודעת ומכירה החלטה של רשות המיסים, שהודיעה שלפנים משורת הדין הם ייתנו להורים, לילדים עם מוגבלויות, 100% להשתמש בפטור, והנחה גדולה מאוד במס הרכישה. מדהים. המון תודה. אני גם יכולה להגיד שגם אני חשבתי על זה, באמת, כי אנחנו לא יודעים כמה כסף יספיק לילד, אנחנו רוצים להשאיר לו שיהיה לו נכס, בית. דירה, שהוא יגור בה, יחיה בה, יהיה לו חיי קהילה, זה שיקולים שצריך לעשות אותם. אני חושבת שאנחנו וחשוב גם, ניפגש שוב גם לדבר אני על גם זה. רוצה להדגיש שאם ההחלטה היא דווקא לקנות על שם הילד, למשל, לצורך העניין, אז חשוב לציין בטאבו, ברישום, הערת אזהרה. הערת אזהרה שהיא בעצם, שרשום שאם במידה ורוצים למכור את הדירה, אז קודם כל חייבים להודיע לאדם, להורה, לאבא או לאמא, לו קרוב משפחה שעדיין בחיים, ולקבל את האישור עבור מחירה, משום כי אנחנו שמענו במקרים מסוימים שניצלו לרעה את האנשים בעלי המוגבלויות, כדי שימכרו את הדירה במחיר הפסד. נכון. אנחנו נדבר על זה במפגש הבא. המון תודה אורטל. כל כך כיף לי לדבר עם עורכת דין שמבינה באמת איך להגן על הזכויות שלנו ועל הזכויות של הילדים שלנו, ואנחנו ניפגש בפינה הבאה ביחד. תודה רבה. תודה רבה. להתראות.